את נועה שלי פגשתי פעם ראשונה קצת אחרי שהתחילה כיתה ז', בבית ספר עירוני ג' כאן במודיעין. כשהכל עוד חדש וכל אחד מחפש את המקום שלו ומתרגל ממצב החדש. ישבתי בחצר ונועה ניגשה אליי. היא התחילה לדבר איתי ואחרי 5 דקות שיחה, משהו בה נתן לי תחושת ביטחון. את ההרגשה שאני יכולה לשתף אותה ולהרגיש בנוח עם הכל. ולמרות שהכרנו רק לפני 5 דקות, סיפרתי לה שהיה לי יום קצת עצוב, ושמחר יש לי יום הולדת ואני קצת חוששת. יום למחרת ישבתי עם 2 חברות, ופתאום נועה הגיעה עם עוגה גדולה, ואמרה לי מזל טוב. היא העלתה לי חיוך כל כך גדול. זאת נועה. נועה היא הבחורה עם הלב הכי גדול שיצא לי לפגוש. היא דואגת לכל מי שהיא רק פוגשת. היא תורמת והיא תמיד תהיה הראשונה להתנדב בכל דבר. בכל מקום שנועה נמצאת, כולם רגועים. כולם יודעים שנועה תעשה את זה בצורה הכי טובה שיש. כמו בתקופת התיכון, היא לא הפסיקה להתנדב בכל דבר שהיא רק יכלה ולהפיץ טוב בכל מקום. נועה חלק פעיל ומשמעותי במש"צים גם היום אחרי שהיא סיימה י"ב. היא חוזרת ועוזרת שם בכל זמן פנוי. היא הדריכה והעבירה כל כך הרבה פעולות הדרכה, והנחילה בחניכים שלה את הערכים שלה, את אהבת הארץ ואת השמחה שהיא מפיצה בכל מקום. בנוסף, היא הייתה משתתפת בכל טקס שהיה, והדהימה את כולם בקול שלה, במשחק והבימוי שלה. במגמת תיאטרון, נועה תמיד ידעה לאסוף ולהרים את כל ההפקה ברגעים הקשים, ולהוציא את הכי טוב שאפשר. במופעים השנתיים של בית ספר, היא תמיד הייתה חלק משמעותי ודוגמה להרצה לצעירים ממנה. נועה, כל החברים מתגעגעים אלייך. אנחנו מחכים למסיבות, לטיולים שנעשה שתחזרי. נועה היא העמוד תווך של החברים. היא זאת שמארגנת פקלים, היא מארגנת מסיבות, וסתם לשבת באיזה מסעדה ולאכול. המפגשים לא אותו דבר בלעדייך. אחד הדברים שהכי מאפיינים את נועה זה החיוך היפה שלה והצחוק שמתגלגל. היא ממלא את החלל בקסם עצום. כשנועה צוחקת, כולם צוחקים. בין אם זה כי נועה סיפרה בדיחה או כי נועה בצחק צחוק. זה דבר שקורה לה הרבה. זה תמיד מעלה חיוך ותמיד מרים את כולם. הדאגה והאכפתיות לחברים שלה זה משהו שמלווה את כולם. נועה, אני מתגעגעת אלייך מאוד. את דואגת להרים אותי כשקשה ואת בעיקר מצחיקה אותי. את דואגת לעשות לי שיחות טיפוץ רציניות שכוללות שניצל וצ'יפס. בדרך המיוחדת שלך, את גורמת לי לצחוק גם שלא תמיד הכל ורוד. אני יודעת כמה את חזקה, ואני יודעת שכולנו מחכים לך שתחזרי הביתה בשלום, ושגם את ברגעים האלה שלך שם, את מוציאה את החוזקות שלך ואת הטוב לב שלך החוצה כי זאת את. אני יודעת שכשתחזרי אנחנו נמשיך לטייל כמו שאת אוהבת, ואנחנו נעשה פקל עם החברים בשקיעה וננגן. את תחבקי את ההורים שלך שמתגעגעים, את תעשי יום כיף עם האחיות שלך שמחכות לך, ותלכי עם אחיך הקטן לסרטים שהוא אוהב. כולנו יודעים שבסוף נבוא לראות אותך מסיימת גם בעד אחד. זאת נועה שלי וזאת נועה של כולנו. אנחנו מתגעגעים אלייך כל כך. כבר 34 ימים שהיא שבויה בשבי של החמאס, שכל הטוב הזה שנקרא נועה לא יוצא החוצה ונותן אור לכולם. כל פרח זקוק לאור שלו כדי לפרוח, ואנחנו זקוקים לך, את הקרן אור שלנו. אנחנו מחכים לך בבית עם החיבוק הכי אוהב בעולם. אמא, אבא, האחיות שלך, האחים שלך, סבא וסבתא, כל החברים וכל המשפחה. תחזירו את נועה, תחזירו את כולם, עכשיו.